אני יום אחד המנהלת אמרה לי, גברת אלמקיאס, תיגמר חוק חינוך חובה, תלכי ללמוד, מקצוע. רציתי ללכת לחשמל, לבנים, עם אלקטרוניקה. לפחות אם אני לומדת מקצוע ונכפה עליי ואני פה, אני אלמד מקצוע מעניין. ולא הסכימו, ואז נשרתי משם, כמובן, אחרי כמעט שנה. הלכתי אחר כך והשלמתי ועשיתי תואר, אבל אני גם בעד שתהיה בחירה. בכפר שלם גרים מזרחים, בארגזים גרים מזרחים, בגבעת עמל גרים מזרחים, זה עניין מזרחי. נגיד המאבק של גבעת עמל, זה היה כפר שנקרא ג'מוסין, קראו להם כאילו לשמור על הגבול, זה היה ממש הגבול של ישראל. והם באים היום ואומרים להם, אין לכם שום זכויות, אתם כאילו פולשים. ואז הם מזניחים את המקום, אין שם פינוי זבל, אין שם דברים אלמנטריים, ביוף. הם היו שואבים את הביוף לבד. תאורה בערב, חושך ברחוב, כאילו רק תלכו מפה. פינו שם אנשים עם הליכונים. זה לצאת אחרי 60 שנה מהבית שלך. לכלום, להתחיל מאפס. כולם שהם צריכים לקבל פיצויים, לא כי הם נאבקים, לא כי הם זה, כי הם ילידי המקום, כי ישבו אותם שם, כי ישתמשו בהם. הרבה פעמים אני מוצאת את עצמי עומדת מול שוטרים מזרחים שמבחינתי סביר להניח שגדלו בשכונות, סביר להניח שגם מחר בבוקר יכולים לפנות אחד מההורים שלהם, ואז באופן אוטומטי, כן, זה יוצר הזדהות. זה לא שלא חטפתי מהמשטרה, חטפתי. אני גם לא בעד לעשות הנחות לאף שוטר, אבל אני גם לא אבוא, והדבר הראשון שאני אעשה זה לקלל אותם. אני אבוא ואני אגיד לו, הנה, תראה מה עושים, כאילו זה יכול לקרות גם לך, אפילו שאתה חושב שאתה חסין וזה לא יקרה לעולם ולא זה. אז להפך, אני לוקחת את המקום הזה ומשתמשת בו. קברי צדיקים, זה התרבות שלי, שיהיה ברור. באמת אני מאחלת להם רק שילכו ללמוד קצת על הצדיקים האלה ואיזה אנשים גדולים הם היו, מכדי לבוא ולצקצק עכשיו ולזלזל בתרבות הענפה הזאת שאנחנו גדלנו עליה. אתה לא יכול ללעוג לדת שלהם ולרמוס כל מה שקשור לאנשים המאמינים האלה, ואז להגיד, וואו, למה הם לא בוחרים לי? תלכו, תלמדו קצת היסטוריה, תלכו תקראו דוחות, תראו איך זה מחולק, איך זה. אחרי זה תבואו להתווכח איתי. 90% מהתקציבים הולכים לאליטה מסוימת, מצבע מסוים, לתרבות מסוימת שנראית להם שזה התרבות היחידה שיש, וזהו, וכל השאר מתחלקים עם פירורים. האופרה מתוקצבת במיליונים. מי רואה אופרה, תגידו לי? בא לכם שיהיה אופרה? אני בעד, אני גם בעד רב תרבותיות, אני לא בעד למחוק פה שום תרבות אחרת. הבסיס בכלל של אדם זה התרבות שלו. אני חושבת שזה קודם כל משפיע על הביטחון של הילד. ילד שלומד היסטוריה ולומד רק היסטוריה אחת. בבית ספר קראו לזה שואת יהודי אירופה, לא קראו לזה שואת העם היהודי. אתה עומד ביום השואה ואתה... זה לא שלך. ואז אתה חושב, כנראה שהתרבות שלך פחות טובה, כנראה שאין לך בכלל תרבות. למה אני לא יכולה ללכת למוזיאון עכשיו שהוא קשור רק לתרבות שלי? למה לא? למה לא יכול להיות מוזיאון כזה? הרי יש מוזיאון אחר שהוא כזה. פשוט אתם קוראים לו מוזיאון ארץ ישראל, או מוזיאון זה. אתם כאילו נותנים לזה שמות, שכאילו זה ישראל, שכאילו כולנו ישראלים. כולנו ישראלים, זה לא שאת החברים שלי לא מכניסים למועדון כי הם שחומים. זה לא כולנו ישראלים. הייתי פעם ראשונה במרוקו, לא מזמן, וכשהגעתי לשם, מה שנקרא, חטפתי הלם תרבות. ויש לנו תרבות, אין דברים כאלה, כאילו. תל אביב זה כמו נקודה קטנה, נגיד, סתם לצורך העניין, ליד מרקש. ואני אמרתי להורים שלי, איך תהיגו אתכם כעצבניים, כזה. לא פגשתי בן אדם אחד מרוקאי, עצבני אחד במרוקו. כאילו, מתי זה קרה? מה זה קרה? פה בארץ, כאילו. וזה עצוב. ופגשנו פרויקט שנקרא מימונה, הם קוראים לעצמם מימונה. זה חבר'ה שחיים במרוקו, פחות או יותר בגילאים שלנו, שהם החליטו שהם יוצאים למאבק, שבספרי הלימוד בבתי ספר במרוקו ילמדו את התרבות היהודית, שחיו פה ביחד פעם, ערבים ויהודים, צריכים ללמוד את ההיסטוריה הזאת, והם אמרו שזה לקח בדיוק פגישה אחת או שניים, שהמלך הסכים איתם,
ושצריך להכניס תכנים של יהדות מרוקו לספרי לימוד. כל הזמן מדברים בשיח הזה שהמציאו לנו אותו, תאכלו לי, שתו לי, את הבחיינים, את כל הזה. אני לא מדברת במושגים האלה, הם לא מעניינים אותי בכלל. אני קוראת לזה גזענות, מילה אחת. עד שאנחנו נשנה את זה, ואנחנו נשנה. אמרתי לך, אין בורא עולם, אין פה... אין ויכוח.